מוכן? כמה רצה? אקשן. קלט אותך. הדר מדמוני ואמנון פיקר עלו על הנוסחה להצלחה. הם עובדים פחות, מרוויחים הרבה יותר, ועל הדרך נהנים מכל רגע. אנחנו יכולים לעשות סרטים בעלות מאוד מאוד נמוכה, ולכוון אותם לקהל רחב, זה לוקח 10 דקות ללחוץ על הכפתור ולמלא כמה טקסטים שהוא צריך, וזה מחיר שכל עסק יכול לעמוד בו. כן, אחלה. בוא נדבר על זה רגע, נעשה את זה עוד פעם אחת עוד רגע. את הפרסומת הזו שמיועדת למדבירים אף אחד לא הזמין מראש. אין לקוח שמחכה לקבל סקיצות, גם לא מנהל שיווק שיצטרך לאשר אותה. כשהפרסומת מוכנה, היא פשוט תעלה לרשת. ברגע זה יכול כל מנהל נדל"ן, מאלף כלבים או אפילו מדביר לקנות אותה, לשתול את הלוגו הפרטי ולשדר אותה כשלו. אותה פרסומת יכולה לשמש עשרות, לפעמים מאות לקוחות מסביב לעולם. אתה רואה איחוד האמירויות, אתה רואה פרו, אתה רואה אקוודור, אתה רואה איסלנד, אתה רואה כל מיני מקומות ביזאריים. זה שם אותך במצב שבו אתה כבר לא תלוי בתוך השוק הישראלי המוגבל, הדובר עברית, הקטן מאוד, המאוד תחרותי. העולם מקום גדול. כמו פיקר ומדמוני יש עוד מיליוני עצמאים ברחבי העולם שמציעים אין ספור שירותים, מקריינות דרך מוזיקה ועיצוב גרפי ועד תרגום של טקסטים. כל שירות כמעט שאתם יכולים להעלות על הדעת ואפשר להציע אותו דרך הרשת. תמורת $5 למשל, הבחור הזה יקדיש לכם ברכת יום הולדת פרטית. Happy birthday to you, happy birthday to you. כל תחת אתר ישראלי אחד. Fiverr.com is the world's largest marketplace for the professional and creative services you need to give your business a boost. לפני פייבר, הדרך המסורתית להעסיק פרילנסר הייתה בדרך כלל לשאול חבר, אם הוא מכיר מישהו, ואז לפנות לפרילנסר, ואז אולי להיפגש איתו, ולדבר איתו על העסקה, ולהיכנס למשא ומתן על התנאים של העסקה. את כל השכבה הזאת אנחנו בעצם פישטנו, כל התקשורת עם הלקוח, החלפת הקבצים, הנושא של התשלום, כל המקומות האלה שהם בעצם הכאבים הכי גדולים, אנחנו מטפלים. כמו אובר שקידמה את עולם המוניות לעידן האפליקציות ו-Airbnb ששינתה את עולם המלונאות, פייבר זיהתה צורך של עצמאים ולקוחות ברחבי העולם ונתנה להם את האופציה לקשר פשוט ויעיל יותר. העובדה שאתה יכול לקבל גישה למיליוני אנשים מוכשרים בכל רחבי העולם, שמרחק לחיצה אחת על הכפתור ממך, זה משהו שאף אחד לא עשה קודם. כבר היום שוויה מוערך ב$1 מיליארד, היא נחשבת לזירת המסחר הגדולה בעולם במתן שירותים מהסוג הזה. עוד מושג למידת ההצלחה שלהם אפשר לקבל מבניין החברה שממוקם במרכז תל אביב. יש שם 7 קומות של משרדים מעוצבים המאותרים בעבודות אומנות רבות. חדר משחקים, חדר כושר, מקלחות, חדר אוכל גדול ומאובזר וגג מפנק. ואל המשרדים האלה מצטרפים גם סניפים בכל רחבי ארצות הברית. מיכה קאופמן הוא האיש שעומד מאחורי הרעיון. את הקריירה שלו הוא בכלל התחיל כעורך דין, אבל אחרי 7 שנים של עריכת חוזים, הבין שהתשוקה האמיתית שלו היא לעולם ההייטק. אחרי 3 סטארט-אפים שלא ממש הצליחו, וכשהוא מתקרב לגיל 40, קאופמן ושותפו שי ויניגר חיפשו את הדבר הגדול הבא. אנשים חושבים על התחלה של חברה כמשהו מאוד רומנטי. זה התחיל בשיחת טלפון. שי הרים אליי טלפון ואמר, יש לי רעיון. וסיימנו את השיחת טלפון הזאת כמו שאנחנו מסיימים כל שיחת טלפון. ולמחרת בבוקר, הרעיון הזה פשוט היה תקוע לשנינו בראש. הרעיון היה בעצם קצת דומה לדייטינג. אנחנו מפגישים 2 אנשים שרוצים להיפגש, אחד עם השני. מישהו שצריך מוצר ומישהו שרוצה לספק אותו. והרעיון הוא לעשות את ההתאמה הטובה ביותר. 9 חודשים בלבד נדרשו לויניגר וקאופמן עד שהם השיקו את האתר. בהתחלה הם נותנים רק לכמה חברים קרובים להתנסות בו, והם בעצמם מספקים את חלק מהשירותים. עבור משהו כמו 2 שבועות או 3, אני מתעורר בבוקר ומקבל באמת איזשהו אימייל, איזשהו וידאו של צילום מתוכנית הבוקר של ABC,
national בארצות הברית, שמדברת על Fiverr. You haven't been to Fiverr? Fiverr? Welcome to the new wave of micro-entrepreneurs. A new breed of websites cropping up that we found, and it's also creating jobs while saving small businesses a load of cash. בשלב הזה פשוט הכל נמס. השרתים קרסו, חסמו אותנו בכל שירות האימייל האפשריים. שירות התשלומים שלנו סגרנו את האקאונט, כי הם לא הבינו איך אקאונט שלא עשה שום דבר, פתאום עושה כל כך הרבה ביזנס. הייתה הצלחה מטורפת, אבל שום דבר לא עבד. מה שהתחיל כפלטפורמה המציעה 6 שירותים בסיסיים בתחום העיצוב הגרפי, היום הפך לתמנון רב זרועות המציע יותר מ10 מיליון שירותים בכ-190 מדינות ברחבי העולם. המודל הכלכלי כאן מאוד פשוט. מכל עסקה שנסגרת דרך האתר, החברה גוזרת 20% עמלה. ועדיין, בעבור המוכרים המובילים באתר, מדובר במקור הכנסה לא רע בכלל. פייבר נתן לי את היכולת להיות תלוי בעצמי באופן מוחלט. אני אצור מה שנראה לי טוב, אם זה טוב, העולם ייקח את זה. אם זה לא טוב, העולם לא ייקח את זה. ואני תלוי בעצמי. הדר מדמוני ואמנון פיקר דווקא רצו לעשות את זה לבד, ואף הקימו חברת הפקה משלהם. אלא שאז נולד להדר ואשתו הילד הראשון, והם החליטו לעבור לגור בצפון בצמוד להורים. את העסק שעדיין נשאר במרכז לא רצו לפרק, וכך עלה הרעיון של מכירת פרסומות מוכנות מראש לכל העולם. קמנו אתר, שכרנו משווק, עשינו את כל התהליך הארוך, ושרפנו באמת המון כסף והמון זמן והמון מאמצים, אבל כשהוא מחירה לא קורית. הגענו למצב של טלמרקטינג, מתקשרים לארצות הברית, אומרים, קחו את הפרסומות בחינם, רק זה, כלום לא עבד. וממש באמת כצעד, אני לא אגיד לו של ייאוש, אבל כצעד אחרון לפני זה, הנחנו את זה בפייבר. זה זריקה מהחצי, מאחורה, ככה. אבל שעשתה... מאותו רגע, פייבר בצורה יציבה וקבועה, שבוע אחרי שבוע וחודש אחרי חודש. הגרף שלנו נראה רק ככה, כל הזמן בעלייה וכל הזמן אנשים, ואנחנו מעלים מחירים כל הזמן, וכל הזמן אנשים באים וקונים. אנחנו מאושרים, כי אנחנו עושים סרטים שכיף לנו לעשות אותם, ההפקות קורות ככה. אין לידים ושיחות ומשא ומתן ופגישות, אני הפסקתי לדבר בטלפון עם אנשים. אני לא מבזבז זמן בכלל על בירוקרטיה של פרסום ושל שיווק וכל מיני מקומות, זה הכל, תנועה שפייבר מביאה ופייבר סוגרת לנו, וכל העולמות של השיווק הפכו להיות פייבר. כחלק משיעורי הבית של עובדי החברה, הם נדרשים להתנסות בעצמם באתר ולמכור שירות משלהם. כך, גם יוכלו לעקוב ולשפר את חוויית המשתמש. אורן בן עמי החליט לצרף את הילדים למשימה. היה לי רעיון לעשות וידאוים עבור אנשים שרוצים לפרסם את העסקים שלהם. ואחר כך, שהיה לי קצת הזמנות, רציתי לצרף את הילדים. כמובן, אף אחד לא רצה. עד שאמרתי, בוא נעמיד מטרה. מהכסף שאנחנו עושים מהווידאוים, נטוס לדיסני. והם הסכימו. Wow, this is cool. Yeah, I love it. The ABC learning game for kids really help my kids learn new things in a way they can relate to. אורן וילדיו בעצם מציעים לכל עסק המלצה מצולמת המותאמת בדיוק לו. אם זה אפליקציה לילדים או תוכנית כושר אישית, Rambo Fitness changed my life. הם פשוט מתיישבים על הספה בבית, מצלמים כמה משפטים ושולחים ללקוח. מספר ימים אחר כך, הפרסומת תחכב באתר העסק. וככה זה התגלגל וקיבלנו מלא הזמנות. בתקופה הזו של איזה שנתיים, אולי איזה $6,000. ובאמת חסכנו מספיק כסף כדי לממן את הטיול. Daddy, can we go back to Disney? We can go back to Disney, it's okay, but first we have to do a video thanking Tripzilla. ההצלחה של פייבר קשורה גם בשינוי דפוסי העבודה בעולם. מעבר משוק של שכירים לעצמאים. שינוי שתמונות בו גם לא מעט בעיות, כמו חוסר בביטחון תעסוקתי, והיעדר תנאים סוציאליים כמו ביטוח ופנסיה. אלא שהעולם הזה מותאם בדיוק לצורכי דור ה-Y ודור ה-Z. ילדי אמצע שנות ה-80 ואילך, מי שמחפש גמישות והרבה משמעות בעבודה היומיומית שלו. ואני חושב שמה שמאפיין את האנשים האלה זה שהם נולדו לתוך האינטרנט. אז הם חווים את העולם אחרת, הם מבינים שיש להם יותר אפשרויות.
זה דור שמבין שאפשר לעבור מתחום עשייה אחד לתחום אחר, והוא סקרן. אני לא רואה בזה דבר שלילי. אנשים התחילו להבין שהרעיון הזה שאתה ניגש לחברה ואתה הולך לעבוד 30 שנה ולקבל שעון זהב נגמר. ואני חושב שהיופי בפייבר הייתה שאם יש לך כישרון ואתה יודע לעשות משהו בצורה מאוד מאוד טובה, אתה לא חייב לפתוח, להיות עצמאי. I was basically just trying to pay off some credit card debt, and I had no idea that it would really amount to anything more than just like a little extra side income. עד לפני כשנתיים רד הורקס עבדה כמנהלת במה בקרקס בלס וגאס, אלא שחובות שהצטברו אילצו אותה לחפש הכנסה נוספת, אז היא פנתה לפייבר. She loves it. She loves it. And she loves it. And we guarantee you'll love it too. I started working on voiceovers very, very slowly on Fiverr, and then it snowballed to the point where it's now my full-time job. CT6 is the new Cadillac's limousine. It's 4 times as much as I was making, and I was working about 50 hours a week, and now I work about 30, and I make 4 times the salary. It's a 6-figure income, it's a full-time salary, and it supports my entire family. It's a pretty big difference. ובזמן ששוק העצמאים רק הולך וגדל, עדיין רק חלק זעיר מהעסקאות, 3% בלבד, נעשות אונליין. בפייבר בונים על כך שהנתון הזה רק יצמח. בימים אלו החברה מרחיבה את פעילותה, בדרך אולי לאקזיט הגדול הבא.